ברוכים הבאים ל-MT פורטל. היום אנחנו נלמד איך יוצרים רשת אלחוטית. עכשיו, למה רשת אלחוטית היא טובה? אם אנחנו רוצים לשחק בכיתה עם כל החבר'ה בקונטר סטרייק סורס או בקונטר סטרייק ואין לנו רשת, אין לנו אינטרנט, מה נעשה? עכשיו, יש כאן רשימה של משחקים שנוכל לשחק איתם בלן. תריצו חיפוש קצר בגוגל לן גיים, תקבלו את העמוד הזה, העמוד הראשון. יש כאן רשימה של כל המשחקים: Battlefield, קונטר סטרייק סורס, GTA, Half-Life, Far Cry ועוד ועוד משחקים שתוכלו לשחק. ועוד דבר, אם אתם באייפון או באנדרואיד ואין לכם חיבור אינטרנט קרוב חוץ מהחיבור של המחשב שלכם, מה אפשר לעשות? עכשיו, זה שתי דברים. אפשר גם עם חיבור ובלי חיבור. בלי חיבור זה טוב למשחקי רשת, עם חיבור זה טוב למי שצריך עוד אינטרנט איפשהו במחשב או באנדרואיד או באייפון. התקן רשת אלחוטית אד-הוק. תן לרשת שלך שם ובחר אפשרויות אבטחה. אני אתן שם כלשהו לרשת שלי. כאן כבר יש לי רשת בשם MT פורטל. עכשיו אני אעשה רשת בשם אחר. בוא נאמר, נקרא לזה רשת פשוט. רשת. סוג אבטחה. איזה אבטחה אתם רוצים? ווב, WPA2. אני אבחר ללא אימות. האם נשמור את הרשת הזאתי? אני אבחר לא לשמור. אני לא צריך את הרשת הזאתי. אז מה זה עושה אם לכתוב לשמור? לכתוב שפשוט אחרי ההפעלה של המחשב מחדש, או אחרי שתחברו את ההתקן ותדליקו מחדש, אז זה פשוט יישמר, ואני לא רוצה להישמר. אני לא צריך את זה. זה עכשיו רשת מוכנה לשימוש. עכשיו נוכל לראות אותה כאן בצד.